שלום, אני רוצה להראות לכם את זה. אני בניתי דגם של אורות רכבת מהביבים. עכשיו אני אראה לכם את כל הרכיבים. תראו, שלב ראשון, זה החלק הזה, זה נגד. זה החלק נגד משתנה. זה עם השלוש רגליים טרנזיסטור, והוא מאוד רגיש לחום. קבל גם קצת רגיש לחום, ולד הוא גם טיפונת רגיש לחום. וגם יש לנו את המעגל המודפס שמסדר את כל החלקים. עכשיו אני אראה לכם את ההלחמות ואת כל הדברים. תראו איזה דבר יוצא בסוף, וגם תראו את ההלחמות. עם מה עשינו את ההלחמות? את ההלחמות עשינו עם המכשיר הזה. איך הוא נקרא? שקוראים לו מלחם. ו? וזה שקוראים לו בדיל. ועכשיו אני אראה לכם איך מפעילים אותו. עם סוללה כזאת כמו של שעון. תראו, יש פה משושה שמרכיבים לעיגול, ועיגול שמרכיבים למשושה. ככה. ותראו איך זה פועל. ועכשיו, תראו, עם מסמר אתם יכולים את הנגד המשתנה לשים ככה ותראו. הופ, ותראו איך זה משתנה. רואים?